הרצח של ברנר עשה קודם כל לטיפוח המיתוס. המיתוס של ברנר התחיל עוד קודם, אבל זה שהוא חי בארץ, הוא מת בארץ ומת בנסיבות טרגיות, שהוא נרצח, הוסיף נופך אדיר למיתוס. וגם המיתוס טופח, בואו נכיר בזה. זה לא מקרה שהציגו אותו כביכול כמי שלא רצה לעלות על האוטו כדי לפנות מקום לאחרים, או לא רצה לעלות על האוטו כי לא היה מספיק מקום לאחרים. וגם שכביכול מצאו אותו ואבן בידו כי הוא התגונן עד הרגע האחרון. זה מיתוס, משום שאנחנו לא יודעים בדיוק מה היה שם, אנחנו לא יודעים מדוע הוא לא עלה על הרכב, הטענה שלא היה מספיק מקום לא תופסת, כשצפוף נכנסים לפולקסווגן גם 10 אנשים, וזה היה רכב יותר גדול מזה, ככה שיש להניח שהוא נשאר במקום, משום שהוא חשב שהסכנה איננה גדולה מדי, והיה זה צירוף נסיבות מקרי שהפך את השהות הזמנית שלו באותו מקום לסמל, לבוקד של המיתוס של ברנר. עכשיו, רצח ברנר הפך לנושא מרכזי בספרות העברית החדשה. אחד האנשים שמאוד מרבה להזכיר את ברנר זה אורי צבי גרינברג. הרצח של ברנר מככב שם כראיה ליחס של הערבים ליהודים. וגם חיים גורי מרבה להזכיר את רצח ברנר ביצירות שלו. בזה אמרתי רק שניים, אני מניחה שהיו הרבה יותר בין אנשי הרוח והסופרים שהשתמשו בזה, בדימוי הזה. ואין ספק שמבחינת מערכת היחסים בין יהודים וערבים בארץ, זה טיפח את התחושה שהם רוצחים את מיטב האדם. הם רוצחים את הטובים שבנו, את האנושיים שבנו, את אלה שהיו בעצם מוכנים לטפח קשרי ידידות בין יהודים וערבים. זה טרגי, כי אני לא חושבת שברנר היה רוצה להיות סמל לאלימות. ונזכור שהדבר האחרון שהוא כתב היה על המפגש באמצע הדרך, באותו כפר שממנו כנראה באו הרוצחים, עם נער ערבי שפועל שכיר, שדיבר איתו בערבית, והוא לא כל כך הבין אלא מילים בודדות, אבל נפשו יצאה אליו, והוא הצטער בפעם הראשונה בחייו למה הוא לא יודע ערבית, ולמה הוא לא יכול להגיד לו כמה שהוא שואף לו טוב, והוא היה רוצה לעזור לו. וזה ברנר. כי ברנר, יחד עם האימה שהייתה לו מאז הגיעו לארץ מן הערבים, שאיך הוא אומר? הרגש, הרגש. יחד עם זאת, הוא נפשו יוצאת לקשר האנושי. וזאת עוד ראיה לכך שהיות והוא רצה שהבן שלו יגדל בארץ, הוא לא יכול היה לראות, או הוא סרב לראות, כמו שהוא ראה בראשית שהותו בארץ, את הפוטנציאל של האימות, או אם אתה רוצה הבלתי נמנע, שבין יהודים וערבים לארץ. ברנר נחשב לקדוש של תנועת העבודה. הוא לא היה נערץ על ידי כל תנועת העבודה. השומר הצעיר לא מת עליו, וגם להגיד את האמת גורדוניה לא. אבל הקיבוץ המאוחד הפך אותו לסמל, והסיסמה, הציונות,
אכזרית במהותה, אך נפלאה בהתגשמותה, יוחסה לברנר, אם כי לא הוא כתב אותה, ואף על פי כן הברנרי היה לסמל של תנועת העבודה, והייתי אומרת יותר מזה, הוא טופח על ידי טבנקין, על ידי, במיוחד על ידי ברל כצנלסון, וגם על ידי בן גוריון. בן גוריון טרח להביא ממוסקבה, להבריח ממוסקבה, את המכתבים של ברנר, שנשארו במוסקבה, אצל חברו ביחובסקי, ולהביא אותם ארצה. הוא לא עשה את זה בשביל הרבה אנשים, אבל ברנר זה משהו מיוחד, וברנר בעצם לימד את תנועת העבודה, את תורת הצניעות, להנמיך את הטון, הטון הנמוך, לא לדבר הרבה אלא לעשות, ציונות מעשית, המעשים חשובים יותר מאשר הדיבורים. הוא בהחלט טיפח את המחשבה של השוויונות, של הסוציאליזם, בלי הדוגמה, בלי תורות סוציאליסטיות, משהו מהסוג הטולסטויאני. וכתוצאה מכך, הם העריצו את הדמות מבלי להעריץ תורה הקשורה איתה. ובכך הם קיבלו דמות סמל של אדם שחי בארץ ומת בארץ, למען הארץ כפי שהם הציגו את זה, ושאורחות חייו התאימו למי שראוי להיות חלוץ בישראל. אנחנו לא יודעים בסופו של דבר על המבנה הנפשי שלו. הרי בסופו של דבר, מה שאנחנו יודעים עליו, זה מה שהוא כתב. או שכתבו עליו, אפשר להסיק מההתנהגות שלו. אבל הוא לא עבר טיפול פסיכיאטרי או פסיכולוגי, ולכן כל מה שאנחנו אומרים זה השערות. ולכן כשאני אומרת שאולי הוא היה הומוסקסואל לטנטי, זאת אפשרות, אבל אין לי הוכחות לדבר הזה, אלא באמירות רמזים של בני התקופה. בני התקופה היו גם טובים מאוד בהעלמת דברים שהם לא רצו שיכנסו לדיווח ההיסטורי. כך שאינני יודעת. אני גם לא יודעת, בסופו של דבר, מה היה קורה אילו ברנר חי. האם הוא היה נשאר בארץ? האם הוא היה נוסע לארצות הברית? אני מניחה שהוא היה נשאר בארץ. אבל אין לי ביטחון בכלל, זו ההנחה שלי. האם ברנר היה כותב עוד ספרים נפלאים? לא יודעת. אני מקווה שכן. אם כי בדיעבד שכול וכישלון נראה איזה, כאילו זה סוף פסוק, ואף על פי כן אחרי זה הוא כתב את הנובלה מההתחלה. ככה שברנר הוא חידתי במידה רבה. הוא כביכול פתוח, הוא כביכול גלוי, אבל למעשה הוא נשאר מסוגר ו מעלים את עצמו מרשות הציבור. מעטים היו החברים שלו שבאמת הכירו אותו, שבאמת ירדו לסוף דעתו, כמו פוזננסקי, כמו אשר ביילין, אולי שופמן, לא בטוח. לגבי חיה, היא אומרת, רציתי לעזור לך ואתה לא נתת לי. מה הייתה מערכת היחסים שלו עם הבן? אורי ברנר צמח והיה לסגן מפקד הפלמ"ח. לא בדיוק אישיותו של ברנר, אבל זה המטמורפוזה שארץ ישראל יצרה אצל בני הדור השני. לא יודעת, לא יודעת. האם ברנר היה מאושר אילו הוא חי? לדעתי לא.
האושר היה מהדברים שהוא לא ידע, ואולי גם הוא לא רצה בו. כי הכתיבה, היצירה, מעיין היצירה, היה כרוך בסבל שלו. ואם לא היו שואלים אותו, הוא היה רוצה את הסבל, ובלבד שהמעיין הזה לא ייבש. היחס שלי לברנר הוא לא היחס של בני דורו ושל הדורות אחר כך. אני היסטוריונית, אני סקפטית, אני מרוחקת מהנושא. אני מחבבת את ברנר כמושא של ביוגרפיה, עם כל הלבטים שלו, עם כל הסתירות הפנימיות, עם כל הדו-קוטביות שלו, עם כל הקשיים הגדולים. אני אוהבת דמויות מורכבות שיש בהן מיסוד הטרגדיה. וברנר היה דמות גדולה מהחיים שהיה בה בהחלט מיסוד הטרגדיה. ולכן אני אוהבת אותו. Thank you.